חזקים בהתקפה ואנחנו חזקים בהגנה. והתוצאות ניכרות לעין. עשיתם עבודה מעל ומעבר. התוצאות של מה שעשיתם חסכו חיים רבים מאוד של אזרחים במדינת ישראל, ולדבר הזה יש השפעה מכרעת על כל מה שאנחנו עושים. וזה נובע כתוצאה ממקצועיות, מרצינות, מהירתמות אדירה של אנשי המילואים ושל המערך הסדיר, בכל הדרגים, בכל המקומות, ואתם יכולים לחוש סיפוק רב על מה שעשיתם למען מדינת ישראל. מי שפוגע במדינת ישראל ישלם מחיר. והאחרון שלמד את זה, זה נסראללה, אחרי הרבה שנים. וגם אחרים לאורך כל המלחמה הזאת. ואנחנו נבוא חשבון עם כל מי שפוגע, וגם אלה שמנסים לפגוע במדינת ישראל. המלחמה הזאת היא מלחמה קשה, היא מלחמה מוצדקת שאין חשובה ממנה. ואנחנו חוצים אל תוך השנה השנייה. יהיו עוד קרבות, אבל יהיו ניצחונות ויהיו הישגים כמו שהבאנו לאורך כל המלחמה, ובתקופה האחרונה רואים את זה היטב. If you like this video, then like, share and subscribe to ET Now.